גן, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. הערב הזה פה אני אקרא את כל ההקדשות בסוף השיעור, אך אני אציין שהערב הזה הוא באמת כל כולו מוקדש לעילוי נשמת חנה בת פרחנה, אמא של רבי אורי מנשה, שבאמת באמת באמת במאמצים ומאמץ אדיר מאוד היה לארגן את הערב הזה ובאמת לעשות פה חיל ולארגן שיעור תורה על מה שהוא בעצמו אישית בפרט ובכלל נלחם על היום הכי קדוש בעולם, והוא יום השבת. האמת שהשתתף בערב הזה גם ארי מיטל, שבאמת מטוב ליבו אמר לי אני אעשה הכל כדי שיצא שיעור כזה, במיוחד אחרי מה שאמר האבא של אותו חייל שנהרג מפגיעה בפניו ונרצח בדם קר, השם ינקום דמו. אמן. שבעזרת השם כל אלה שקמים עלינו הקדוש ברוך הוא יתנקם בהם נקמת השם, כמו שנאמר אל נקמות השם, אל נקמות, אנחנו כולנו מחכים שהוא כבר יופיע. אז בעזרת השם הערב הזה כולו לנשמת האמא ולכל ההקדשות, וגם לנשמת החייל שאבא שלו ביקש מכל עם ישראל לשיר שיר אחד בשבת, שזה השיר שהם מאוד אהבו לשיר ביחד. ולפעמים אתה שואל את עצמך מה יש בשיר הזה, מה יש בפיוט הזה, שאת הפיוט הזה כתב אדם שהוא קודש קודשים. מי שמכיר את המשורר של הפיוט יודע שהוא לא סתם קודש קודשים, הוא גם קבור ליד קודש קודשים, שזה הארי הקדוש. מי שכתב את זה זה רבי אלקבץ, שהוא היה קודש קודשים בעם ישראל, והוא כותב שיר לכניסת השבת, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. אנחנו שמתחתנים אנחנו מקדשים את האישה, ובקידושים כבר באותו לילה מתחילים שבעה ימים שבע ברכות. אנחנו יודעים שעל היד מניחים תפילין וקושרים קשירה מלאה שבע סיבובים, נכון זה יוצא שמונה אבל סיבובים מלאים זה שבע. אנחנו יודעים שגם לגויים היום השביעי מתחילת הימים זה יום המנוחה שלהם, זה נקרא יום השמש, סנדיי. אבל לנו יש את היום שהאדם הראשון עמד וכתב עליו מזמור, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות להשם. אבא, אני מודה לך על היום שהוא בעצם יסוד כל התורה כולה, הוא היום השביעי, הוא מקור הברכה, ומכאן אני רוצה למסור את תנחומיי להורים השכולים שעוברים שכול שאי אפשר, אי אפשר, אי אפשר להבין אותו. בן יחידי לאבד ילד. אבא גר בבניין. ואבא גר פה. בבניין שלנו. בבניין הזה? כן. באמת. האבא גר בבניין הזה? כן. אולי אפשר לקרוא לו? אולי אפשר להודיע לו לפחות שנעשה פה שיעור לעילוי נשמת הבן שלו גם? זה יהיה מאוד, זה יהיה מאוד מאוד חשוב אם מישהו יוכל להודיע לאבא. כן, אז להודיע לו שיש פה שיעור עכשיו שמשודר בלייב לכל העולם לעילוי נשמת הבן שלו גם. וכמובן שכל השיעור הזה תרח והכין אותו, שוב אני אומר רבי אורי מנשה, שכל השיעור הזה לכל ההקדשות שנקדיש כאן, ובעיקר נשמת האימא, תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים. אמן. חלקה יהיה גן עדן עליון, אמן ואמן. קהל קדוש, אני אמנם אבא גר בבניין הזה, ואנחנו כולנו נשיר את השיר שהוא ביקש שנשיר, ועם זה נתחיל את השיעור שלנו. אוקיי, אז אני... איזה קומה אנחנו?
אנחנו קומה שנייה, דירה? לא, פה קומה שנייה, הוא בקומה 22. אנחנו דירה שנייה, קומה 6, והוא בדירה? דירה 86. דירה 86, קומה? 22. אז אני... דירה 6, קומה שנייה. אנחנו דירה 6, קומה שנייה. אני מזמין את האבא, שכל עם ישראל, לב אחד איתו, כאיש אחד איתו, אוהבים אותו ומחבקים אותו. אני מזמין אותו פה לבניין שהוא גר בו. למשפחת מנשה, בקומה השנייה, דירה 6, לשיר איתנו ביחד בשידור ישיר מול כל העולם את השיר שהוא ביקש שכולנו נשיר, וגם נעשה שיעור על השבת כולה. אז הוא מוזמן לבוא לכאן, אני מקווה שהוא יגיע, וגם אם לא, כל השיעור הזה הוא גם לנשמע את הבן שלו. מה השם? עמית בן אבא. קהל קדוש, אז אני אדחה את השיר שאולי באמת נשיר ביחד עם האבא, וגם אם לא, אנחנו נזכה לשיר אותו בהמשך. אבל רק בשביל שנבין את המילים של השיר, כולנו מחפשים ברכה, כולנו רבי אורי מחפשים ישועה, כולנו מחפשים נחמה, כולנו מחפשים סגולה, כולנו מחפשים לשים על היד, רבנו קח אותי לאיזה רב, רבנו ברך אותי, תביא לי איזה בבא, תמציא לי איזה סבא, תעשה לי איזה חרטה, תביא לי איזה ברטה, משהו. ובא רבי משה לקבץ ומזמר לנו, משורר לנו שיר, שנשיר אותו ביחד ואולי נבין לפחות מההתחלה מה כוונת המילים של המשורר. חבוד. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבוריך, השמיענו שם ותפארת ותהילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת נחום ונרחק, כי מקום הברכה. נחזור על זה שוב פעם, פשוט רוצה לשמוע. לקראת שבת לחום ונרחקים מקום הברכה. עצור, עצור, עצור שנייה, בוא נחזר לזה עוד פעם. כולם ביחד בקול גבוה, אני רוצה לשמוע אתם שאני מבין מה שאני שומע. לקראת שבת לחום ונרחקים מקום הברכה. שמעתם מה מקור הברכה? לכו ונלכה, כי מקור הברכה. יעני, עכשיו אתה אומר לי, מאיפה בא המים? אני אומר לך, המקור שניהם זה מן השמיים. ואתה אומר לי, מיידל, מאיפה בא? אני אומר לך, מהמעיינות, המקור שניהם זה המעיין. ואתה אומר לי, מי זה הבן של אורי? אני אומר לו, זה פלוני. אני אומר לו, מה המקור שלו? זה אבא שלו. ומי זה אבא שלו? המקור שלו? זה הסבא שלו. זאת אומרת, מקור כל הברכה. זאת אומרת, שאתה אומר לי, מאיפה באה הכללה הזאת עליי? המקור של הכללה זה אבא שלך מלווה בריבית. המקור של הכללה זה אבא שלך עשה ככה וככה. יש מקור לכל דבר. זאת אומרת, יש לי עכשיו חולצה של נייק, היא נקראת מקור, מקורית. יש חיקוי, נכון? זאת אומרת, לחיקוי יש מקור. מה המקור של כל הברכה? לכו ונלכה, כי מקור הברכה, מי? לקראת שבת. שבת. חפש סגולות, רבי אורי, חפש ישועות, חפש הבן שלי לא עוזב והבת שלי ככה ו... לכו ונלכה, כי מקור הברכה, כל הברכות זה שבת. המקור של כל הברכות, השפע של... איך אומר הזוהר? בעברית נפרש את זה. כל שפע, ששת הימים של החול, זה יום השביעי. זה יום השבת. הירח, הכוכבים, כל מה שאתה רואה, כל האור שלו זה שמש. האור של כל השבוע זה שבת המלכה. השפע הכי גדול בעולם שיכול לתת לך משהו, בעולם שפע, זה שבת. אין יותר חשובה ממנה. אין יותר יקרה ממנה.
וכבר אומר את הגמרא במסכת פסחים, שבדור שיבוא משיח, הזאת תהיה עד כדי כך שישנאו את התורה יותר מאשר אומות העולם שונאים את ישראל. השנאה ששונאים עמי הארץ, תלמידי חכמים, תהיה גדולה יותר מששונא היטלר את ישראל. ולמה הם שונאים אותנו? בגלל אותות שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. והאותות שלנו זה תפילין, זה ברית מילה, זה כל מה שקשור לשמירת הברית, זה כל מה שקשור לתפילין, ללומדי סתם, לסופרי סתם, לאברכים שלומדים איך לכתוב את התפילין נכון. להניח תפילין היום נלחמים, פה לא רחוק ממכם, נלחמים להניח תפילין, לא רוצים להניח תפילין, ברוך השם שזכו בעם ישראל אנשים שיש להם גם שם, גם מעמד וגם כבוד, להילחם על זה. לדוגמה אני אתן את השרה מירי רגב, שהיא בפה מלא וגלוי אומרת בקבל עם ועדה לעיני תוכניות רבות, אפילו אם זה אופירה וברקו, אומרת להם בריש גלי, יסוד העם היהודי וקיום מדינת ישראל, היסוד שלה זה הברית הזו, זה הנחת התפילין, זה הקודש שבקודשים, זה שבת המלכה. מנחם בגין עמד על במה עם כיפה על ראשו ואמר, זה היום שכל האבות, כל האבות של עם ישראל, כל ראשי אי פעם שהיו ראשי האומה הזו, התהדרו בשמירת השבת. אפילו הכופרים הכי גדולים היו לומדים גמרא מסכת שבת ביום שבת. אנשים לא יודעים את זה, אבל מגדולי גדולי גדולי המנהיגים במדינה הציונית הזו עמדו ודיברו בשפחה של יום השבת. אנשים אפילו משוררים את, מכופרי המדינה הזו היו מעידים עדות על עצמם שיום השבת זה יום המנוחה של עם ישראל והעם היהודי, והן רשות לאף יהודי לגעת בו. חיים נחמן ביאליק היה לומד גמרא מסכת שבת ביום שבת. אנשים שלא שמרו תורה ומצוות ידעו, לכו ונלכה כי מקור הברכה. יש יום בעם היהודי שאסור לגעת, אסור לגעת בו. זה יום שבת, והיום אתה רואה את כל הכופרים הכי גדולים על מה הם קמים? על התפילין, על הברית מילה, על שמירת הברית, על להפיץ כמה שיותר תכנים זימתיים ותכנים מתונפים עם אנשים זימתיים ומתונפים, כדי להפיץ במדינה הזו כמה שיותר להרחיק אותנו משמירת ברית הקודש. כי רק על ידי שמירת ברית הקודש יש עם ישראל. עם ישראל זה עם קודש, שלוש אותות, והשלישי תפילין, ברית, שבת. שבת יום המנוחה של העם היהודי, הגויים, המוסלמים. אומר לך בחור שעובד בתור קבלן ומרוויח לא מעט, ויש כאלה שצריכים לא מעט עוד להרוויח כי לא מספיק להם, הוא אומר לך, חלס, דחיל, זהו, אני סיימתי, יובלדי. למה? אומר לך, אני ביום שישי נכנס למסגד, אני וואללה, תפלל אללה, חלס. אבל בוא תעבוד, אין לך הלכה שאוסרת לנסוע באוטו. לא, אני לא, אני עבודה בזה, יום זה, לא, לא ברכה, אומר, אין ברכה. ביום שישי אין בקוראן דבר שנקרא שולחן ערוך, ואין להם הלכות שבת, חפץ חיים, חמש שנים, במשנה ברורה, חלק שבת, חמש שנים כתב רק הלכות שבת. חמש שנים רק הלכות שבת. אין להם ספר על יום השבתון שלהם. אבל אומר לך, יעני זה אין ברכה בלעבוד ביום של המנוחה. ואתה רואה את הקתולים, את הנוצרים, את הגויים, יום ראשון בכנסייה ב-10 בבוקר, הללויה, הללויה, שעתיים. אומר לך, זה היום, סנדיי, אני לא עובד.
נוסע, מעשן, מדליק, עושה, אין לו הלכות, אבל הוא רוצה לנוח. ובעם היהודי קמים עלינו לחלותינו וגם מתוכנו הרשעים, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. רוצים לקום על מה? על יום הקדוש ביותר, יום השבת. דווקא אפילו מכאן, מהעיר רמת גן, שומעים על שבת ויוצאים להם קרניים. אבל אנחנו יודעים, כמו שקודמים לראשי העיר הרשעים שבדורנו, היו קודמים שכבר קמו על השבת והלכו בשבת. והלכו בגלל השבת. ואפו בגלל השבת. יש כאלה שבכלל עשו אוטובוסים בשבת. והיום הוא נוסע באוטובוסים, הוא לא יודע לאן. הוא היה 10 חודשים ראש עיר, עד שהוא בסוף הבין שהוא בעצמו לא היה ראש עיר יום אחד. אבל אוטובוסים הוא ניסה להפעיל בשבת, וכל מי שהפעיל אוטובוסים בשבת, אנחנו יודעים איזה כללה הוא הביא על עצמו. ויש כאלה שלא נדבר, רצו לעשות אוטובוסים בשבת לים, בסוף הקדוש ברוך הוא בחורף הביא את הים עד אליהם, עד המעלית אפילו של הפתח של הבניין. אל תיגע בשבת, אומר הקדוש ברוך הוא. זה היום שלי. זה היום שאני רוצה לנוח בו, לנוח בו איתכם. תראה אבא שלא רואה כל השבוע את הילדים שלו. אני אומר לך על עצמי, יש לי רק את השבת להיות עם הילדים שלי. ואם בשבת הילדים שלי יצאו, ילכו, יטיילו, ניסע, כל הנסיעות בשבת, פקקים, עצבים, אחד שעבר את זה ככה יודע. ים, שמש, חולות, אתה משווה ים, שמש, חולות, פקקים, נסיעות, תחנות דלק, שיגונות, ויכוחים בדרך, ריבים. לאבא שמחזיק בערב שבת כוס של יין, קדש על היין, קדש את השבת, הילדים באים, מורידים את הראש לאבא, מניח את הראש, את היד עליהם, מברך אותם ומקדש אותם. יושב בשולחן כמו שולחן מלאכים והילדים כולם סביבו, משחקים אחרי זה במשחקי מחשבה והנאה. יש כאלה משחקים רמי עם הילדים, יש כאלה כל מיני משחקים, שרים שירים. שבת שעברה שיחקנו עם הילדים עד שעה 1:30-2 בלילה, ומתוך שאנחנו משחקים ביחד, הבן הגדול שלי התחיל לפיית כמה שירים, והבת שלי התחילה לזמר ביחד איתו, והבן שלי הקטן התחיל לעשות עם הקולות שלו חיקויים של זמרים, והבת הקטנה שלי עשתה זמזמה, ועד שעה 4:00 אנחנו שרים. במקום שירים ושערים, עשינו שירים ונהנים בקודש. אתה קם בבוקר, כולם בכיף, נחים, ישנים, מעלים את המצבר, נוטלים ידיים, מתפללים, מתיישבים על השולחן, המוציא, לפני זה מקדשים, קידוש של בוקר, יושבים, אוכלים, גלידות, נהנים. אני לא מביא גלידות לבית כל השבוע. אם מדי פעם ככה הם רוצים וזה, ובורח, אבל לפני שבת שולח את הבת הגדולה שלי, תביא גלידות בכמה כמה שיותר. הילדים שבת, גלידה אחר גלידה, אחר גלידה אחר גלידה. נהנים, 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 משחקים איתם מחבואים, נהנים, אתה פשוט לא מבין איך נהנים. אין בעולם הנאה משפחתית כמו יום השבת הקדושה של העם היהודי. ואני יכול להגיד לך לא בגאווה, אלא בענווה גדולה מאוד, מי שעשה אצלי שבת, תמיד אמר לי, מתי יהיה עוד שבת כזו? רבי יורי, כל מי שעשה שבת אומר, שמע, אני לא חלמתי שתהיה שבת כזו. לא חלמתי שיש שבת כזו. אוקיי, אנחנו שנייה אחת עוצרים ככה את העם. אנחנו שנייה אחת עוצרים רגע את השיעור. היינו באמצע השבת היפה אצלי בבית. אז אנחנו רגע אחת, שנייה אחת עוצרים את השידור לרגע. אנחנו, מי שהיה איתנו מתחילת השיעור והשידור, הבנו ככה שאנחנו נמצאים בבניין של האבא שקבר את החייל שנהרג מהפגיעה בפניו. אז יש לנו ככה תגובה מאבא שלא נמצא כרגע בבניין. אנחנו נרצה ככה לשמוע את התגובה שלו. והנה, האבא מגיב לנו, האבא שגר בבניין אבל לא נמצא כאן כרגע, מגיב לנו, אז אנחנו בשידור חי, כרגע רוצים לפרסם את תגובת האבא. לכבוד הרב רונן שאול,
אני רוצה להגיד לך, שמעתי שאתה עושה לימוד למען הבן שלי, החייל עמית בן ברוך ונבה. תודה רבה לך, שמברך אותך ואת בני משפחתך, ושיחזיר לך רק בדברים טובים. זה מאוד מחבם את הלב לדעת שיש שיעור תורה עכשיו, שיעור תורה ממש, שמדברים דברי תורה לעילוי נשמת הבן שלי. אני ממש ממש מודה לך, זה מחזק אותי מאוד. תודה רבה לך. אתם יודעים, אני משתדל ככה להחזיק את עצמי קודם כל לשמח אבא שקבר בן, זה לא מובן מאליו. אז רבי אורי, אני חושב שכל הניסיונות לארגן את השיעור הזה עם כל הקושיים, אני חושב שעכשיו אפשר להבין למה היו כל הקושיים. כי לקבל תגובה כזו מאבא שקבר לפני שבוע את הבן שלו, וגר בבניין הזה, והעצב יישאר כנראה לנצח. אז טיפת שמחה שעשינו לו, אני חושב שאחרי מה שעשינו לו, אני אישית, אני את השיעור שלי סיימתי. כאילו, אני אמשיך את השיעור על השבת, אבל מבחינתי את שלי פה אני מציתי. ששימחנו אבא שקול. שביקש דבר אחד. שבת. ואז אנחנו מדברים היום. אז אולי באמת, לכבוד הילד הזה, לכבוד נשמת החייל הצדיק והקדוש הזה, כולנו פה נתאחד לקיים את השבת ולשמור אותה כהלכתה ולשיר בשמחה רבה את הפיוט לך דודי, וגם להבין שאחרי שלכו ונלכה כי מקור הברכה, להבין כמה קדושה ויפה היא השבת המלכה, שלא מובן לי למה נלחמים בה, אלא רק מתוך קנאה ושנאה. כי זה הדור. רוצים כיסאות בכנסת, ורוצים להיבחר לראשי עיר, ורוצים למצחן בעיני ההיטלרים של דורנו, שונא הדת של ימינו, הימח שמם האלה, שרוצים לראות את מפלת העם היהודי, ויודעים שלהפיל את העם היהודי, מפילים אותו רק בזימה, רק במפלת הברית, רק בזה שיהודי יקום בבוקר והתפילין שלו מונחות לא על ידיו אלא בארון הבגדים שלו, ושבת להוציא אותו מהבית ולא לתת לו לקיים את חיק המשפחה, הקן המשפחתי, את היום הכי יקר בעם היהודי, זה שבת המלכה הקדושה. כי יש כאלה שבשבת בערב אולי מקדשים, אבל אחרי הקידוש בוכים דמעות של החיים, כי כל ילד הולך למקום שלו, ליציאה שלו, לבילוי שלו, ויש את אותו אבא מזוקן, שחור לבן, מזולזל, מושמץ, שיושב בבית עם הילדים שלו סביב השולחן שלו, אשתך כגפן פוריה בירקתי ביתך, אבל בניך יהיו כשתלי זיתים סביב שולחנך. למה זיתים? כי זיתים יוצא מהם שמן, ושמן לא מתערבב עם שום נוזל אחר, ושמן תמיד מחליק, ושמן עושים איתו אוכל, עושים בו, שמים בו סלטים, עושים איתו במחוות הרבה דברים, מתגנים איתו, מנקים איתו את הרשת של המנגל, ועושים בו בתנור דברים טעימים, וגם מדליקים את הנרות מתי שיש חושך. אז בחושך שיש בחוץ, יש את השבת שמדליקה לנו הור סביב השולחן עם הילדים, לתפילות, לשירים, למשחקים, לחיוכים, למאכלים טובים, ולהמון המון שמחת חיים. ואת זה שונא הדת, שהם גרועים מהיטלר, סטלין, אייכמן, אמן,
לא ייקחו מאיתנו. כי עם קודש אנחנו. אנחנו עם ישראל. עם סגולה. עם שאיך לא תהפוך את הסגול שלו, הוא תמיד נשאר נאמן לצורה שלו. אין עם שיש לו משפחה פעם בשבוע. יש את הגויים, יש להם family day, יש להם פעם בשנה יום המשפחה. והעם היהודי יש להם יום המשפחה כל שבוע. וזה יום השבת. זה המלכה. זה יום שאנחנו מתחתנים איתה. אנחנו החתן. אנחנו מקדשים את הקדוש ברוך הוא. כמו חתן שמקדש את הקלה שלו. ורוצים להפריד בינינו. רוצים לפרק אותנו. רוצים שנגרש את הקלה שלנו. מי? שונא הדת והיהדות. הכהן. ודומיו. והם לא ינצחו. כי יש כהני אמת, כהנים גדולים. ויש את הכהנים של דורנו, הכופרים. שרק שם המשפחה שלהם זה כהן. אפילו תוספת, מדומיינת. קהל קדוש, אני קודם כל מודה לך על ששימחת את לבבי עם הסרטון של האבא שהגיב לנו. ואני רוצה להגיד לכם ש כולנו פה הולכים לרבי משה בן מימון, שעליו נאמר שממשה עד משה לא קם כמשה. ואותו משה שלא קם ממשה עד המשה הזה, הרמב״ם הקדוש, הוא אומר שמעיין כל הברכות שבתורה זה שבת המלכה. ואומר הרמב״ם, אוי למי שנוגע ביום הזה, שנוגע ביום הזה, הדין שלו קשה מכל הדינים שבתורה. זה אותו רמב״ם שקבור בטבריה. זה אותו רמב״ם קדוש שכולנו הולכים לבקש ישועות ממנו. אומר, הנוגע ביום השבת. ואם תראו הלכות שבת של הרמב״ם, זה לא להאמין שכתב יד של אדם כתבה את זה. אומר הרמב״ם, מעיין כל הישועות והברכות. זה יום שבת קודש. אומר הרמב״ם, היא תוספת לחיים על החיים שקיבלת. קיבלת 80, אתה הידרת ושמרת שבת, יהיה לך עוד שנתיים מתנה. לפעמים אתה רואה אדם שמר שבת, נפטר בגיל 37, היה גזור עליו 12 שנה לחיות. שמירת השבת, שמירת השבת נתנה לו מתנה של עוד 25 שנה. אומרת הגמרא, אמר רבי חייא בר אבא, פעם אחת התארחתי אצל עשיר בבית, במקום בשם לודקיה, זה ככה בצפון. אומרת הגמרא, רבי חייא בר אבא היה אמורא קדוש, היה קודש קודשים, הוא היה שמור בעיניים, בברית, הוא היה בן פורת על משהו ברמה שאי אפשר להבין מי זה היה הקודש קודשים הזה. והוא אומר, יום אחד התארחתי אצל עשיר שירח אותי בשבת. הרי כתוב תכף לתלמיד חכם, ברכה. הפעם, לא כמו היום ככה, אין ערך לתלמידי חכמים. היום לא מעריכים את התלמידי החכמים. אבל פעם מה היה עושה עשיר כדי לקבל ברכה? לא היה נוסע לקבל ברכה מאיזה רב. לא, לא. רבי אורי, לא. מה היה עושה? היה מזמין תלמיד חכם אליו לבית. למה? כתוב, תכף לתלמיד חכם ברכה. איך שתלמיד חכם נכנס אליך הביתה, עצם הימצאותו בבית, אחרי שהוא יצא, תהיה בבית הזה ברכה. ומה היו עושים? היו מביאים תלמידי חכמים ומערכים אותם לא רק לשיעור תורה. לשבת. שבת עם התלמיד חכם. ומספר את הגמרא שיושב אותו רבי חייא בר אבא ויושב על שולחן מלכים, שהשולחן הזה היה משקלו 16 בני אדם. וכולו אומר את הגמרא עשוי מזהב מלא. קחו 16 בחורים, אני לא יודע, אני אולי גדול פה,
אבל קחו ככה ממוצע של כמה בחורים כמוני כמוכם, נגיד ממוצע פה אני מאמין הוא 100 קילו, תיקחו 100 כפול 16 זה 1600 קילוגרם, זה טון 600, שולחן כולו זהב. אומר רבי חייא בר אבא, ועליו היו 16 שלשלאות של כסף טהור יוצאות ממנו. מכל פינה ככה שלשלאות של כסף טהור, משהו. תבינו מה זה, אתם יודעים מה זה להרים שולחן כזה? זה, אני אומר לך שזה צריך 16 בני אדם לפחות. ממשיכה הגמרא ואומרת, וכל מיני מאכל. מה זה כל מיני מאכל? מלא סוגים. סלטה, מטבוחה, מרדומה, מרטומה, שקשוקה, איזה זה? סלט כרוב לבן, כרוב אדום, כרוב ירוק, כרוב שחור, כרוב כסוף, איזה, מה שאתה רוצה, הכל. וכל סוגי הדגים והבשרים והבשמים, הכל. יש שם את השפים האלה, אתה מזמין אותם ב-5,000 שקל הבית, הלך, מוריד לך שתי סטייקים והולך. לא, זה לא, לא נראה איזה זר, ערר, אתה עושה לך תנועות של עם המלח, לא, דבר איתך על כל סוגי הבשרים שבעולם, הכל, מהכל, שפע. אומרת הגמרא, וכל מיני מגדים, מה לא היה שם, שפע. ורבי חייא בר אבא אומר את הגמרא, לא יכל לשתוק, הוא לא יכל לשתוק. מה, אז מה הולך פה? אני לא, רבי, אני לא יכול לשתוק, אורן, אני לא יכול, זה לא עובר לי בגוש, אני מקנה. מעניין אותי איך זה, מה, מי זה, מה זה, איך זה. אומר את הגמרא, ולפני שיצא מבית העשיר, אמר לו, בני, אמור לי. תגיד לי דבר אחד, במה זכית לכך? מה היו מעשיך? שעשירות בביתך וגם שמחה על פניך. זה לא רק שאתה עשיר, יש מלא אנשים עשירים. אתה נכנס אליהם הביתה, יש להם פנים של עצוב. אתה נכנס אליהם הביתה, אתה קורא לו דודי, ואתה שומע דודי, דודי, דודי. דודי, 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 ריק, ריק. שממה ושיממון. אתה פתאום תראה אותו עם פרצוף כזה ככה, נעל בית, ששחרר אותו בבית. מה, דודי, מה קורה? יהיה טוב, יהיה טוב. אתה מרוויח 100-200 אלף כל שעה, אצלך זה... אומרת הגמרא, שאל אותו רבי חייא בר אבא, מה מעשיך? מה עשית שאתה גם עשיר וגם שמח? איך? אמר לו אותו עשיר! אמר לו! דבר אחד יש לי לומר לך שעשיתי, ולא יותר מכך. אמר לו, מה עשית? אמר לו שכל יום שישי, בהיותי קצב באטליז, הייתי קצב באטליז, היה לי אטליז, בשרים, הייתי קצב, קונה ככה בהמות, שוחט אותם, לוקח את האור, מוריד מהם, חלק אותם, מוכר אותם. אומר לו, בכל יום שישי שהייתי חותך את הבהמות, חותך ומחלק ומוכר אותם. הייתי נתקל בבהמה נאה ויפה, והייתי מפריש אותה לשבת המלכה. הייתי אומר, בהמה זו, איזה ריאות, הכל נקי, איזה חלקה יצא, איזה יפה, איזה טריה, איזה עסיסית. זאת לשבת. אמר לו, זהו, אמר לו, לא. אמר לו, והיו באים האנשים לקנות את הנתח קצבים, את הנתח הכי יקר, את הנתח העסיסי, את הצלעות כבש, את האנטריקוט ככה, פילה ככה, זה. והיו שמים לי דמי ממון הרבה, היו אומרים לי, קח כמה שאתה רוצה, תן לי את הנתח. והייתי אומר להם, לא, מחילה מכבודכם, נתח זה לביתי, לשבת הקדושה שלי. אומר, שום כסף בעולם לא קנה את הנתח הזה. הנתח הזה הייתי מפריש אותו לבית שלי, לשבת, לכל האורחים שיבואו לסעוד אצלי. אני אומר לו, עכשיו מובן לי למה השולחן ולמה המעדנים ולמה הזהב ולמה הכסף ולמה השמחה על הפנים. ענית לי על הכל. אומרת הגמרא, הבין רבי חייא בר אבא שהאדם הזה היה חוסך כל השבוע, מוכר הכל, עוסק במסחר, מתעסק בקנייה ומכירה, כל השבוע היה אוכל, מיני דגנים, אוכל, לחם לסבוע, אבל שבת אצלו היה מעדנים. אמרת הגמרא,
וראו יתה שעל שולחנך יהיו מעדנים ויהיו חיוכים על הפנים. תהיה שמחה כזו. יש אנשים, אני מכיר אותם, וכל השבת, כל השבת, כל השבת, כל השבת, מתענג על השבת. וכל השבוע הוא אוכל רק מה שנשאר מהשבת. תבינו מה זה שבת היה לרבותינו. מה זה שבת היה לאבותינו. אנשים חושבים שזה גמרא. יש את הרב הקדוש מאיר קליין. הוא לפני 25 שנה היה אברך צעיר. הוא מספר שיום אחד יושב עם החבר'ה שלו, ונכנס אליו איזה אחד עם צבע על החולצה, וכתוב לו קבלן שיפוצים. הוא רוצה לעשות צבע בבית, שיפוץ בבית, תוספת חדר, צלצל 052-34-34-400 ואני לא יודע כמה. הוא אומר, והוא נכנס וידענו שהוא שיפוצני, ככה אוהב תורה. יום אחד אמר, אתה, אמר לי, בא לך לבוא שבת אליי הביתה? היום חמישי, שבת, בא לך אצלי? אמר לו, אני למה? הוא אומר, שמע, אני לא אוהב שבת בלי אורחים. ואתה חבוב כזה, חביב, אתה תבוא אליי שבת. אמר לו, איזה שמחה וזה, ואהבה. אמר לו, בוא רגע, אם אפשר גם שתזמין את החבר'ה שאתה לומד איתם, אני ממש אשמח. הוא אומר, אמרתי לו, למה לא? הוא אומר, ככה אמרתי לו, למה לא? אבל ידעתי, הוא קבלן כזה פצוע קצת, לא אחי יש לו עבודה. יום עובד, יום לא עובד, יום למה לא לעבוד. לא יודע, משהו כזה, כזה ככה בערך. אז אמרתי לחבר'ה שלי, מי רוצה לבוא? אמרו לי, לא, עדיף נאכל פה בישיבה. זה לא, מה הוא ישים שם? אופיון קטן, מה? אורז, עזב, עד השבת נתענג, עזב, עזב, הוא הזמין אותך, לך אתה. אמר, טוב, אני לך, תשאירו לי פה מה לאכול, אמר, אני חוזר רעב. ספר רבי מאיר קליין אומר, אני הגעתי בשבת אליו, ערב שבת. ראיתי אותו, את הקבלן הזה, לבוש בחלוק לבן, אחזיק כוס מקדש, ופתאום מנות ראשונות. מה זה מנות? מושט, דג זה, פילה האמנון הזה, דג נסיכה, סלמון, סלמון בקרי, סלמון בחרטטי, סלמון בטריאקי, סלמון בחרטטקי, ואז, ופתאום אומר, אני לא... הסתכלתי, לא הבנתי. חשבתי, בסדר, זהו. פתאום, וואה, מנה שנייה. מה זה מנה שנייה? עוף ממולא, אופיון גדול כזה. פתאום פרגיות. אמרתי, וואי, וואי, מה הולך פה? זה נראה לי לא מה שחשבנו, אם היינו יודעים ככה, כל הישיבה הייתה פה. אומר, לא עברו כמה רגעים, שירים, שמחות, ילדים, והאישה מוציאה נתח קצבים, סטייקים, פילה, כבד. נהיה לי, אומר, נהיה לי כבר לא... פתאום אומר, לא האמנתי. ראיתי אצלי עם ריח גן עדן. 4 שעות ישבתי רק, לא אכלתי ככה 20 שנה, אומר הרבי קליין. חשבתי נגמר. פיצוחים, לפני שעה שימו לי לקלוט, איזה משהו מטורף. חם. אבטיחים חתוכים, מלון, אננס, גויאבות. גויאב. אמרתי, כמה אפשר? לא סיימתי, פתאום בורלה, מוס שוקולד. נהייתי רעב. פתאום מרציפן עם חרטיטן, ופתאום, איך זה נקרא, שלומי כפרה עליך, אתה בקיא בעניינים של ה... אלפחורס, לא בשרי. משהו טעים. משהו טעים, ויש את ה... בבר, כן, אילן כפר, עניך בבר, ויש גם את המלבי עם ה... עם הקוס ככה, עם הקוקוס ככה, עם איזה סירופ אדום. לא הבנתי, אומר, מה זה? אני קבלן שיפוצים, עובד יום, עובד לא עובד יום, זה עושה חדר ב-400, רקח אותי לעבוד. רבי אורי אומר, אני לא הבנתי, אורי, מה הולך פה?
שעה 12 וחצי, אני כבר 5 שעות לשולחן. הוא אומר לי, כבודו רעב, איזה בדיחות חמודי, איזה רעב. אמר לי, כבודו הולך לישיבה, אומר, כן, לישיבה, כבודו יוכל לחכות, אשתי תעשה לו כמה זקיות, הביא לי, ארגזים, אומר זה לחבר'ה בישיבה, שירו מה הם פספסו. אומר, הלכתי, כל הדרך חשבתי, מרוב שחשבתי, לא יודע איפה הגעתי, בסוף חזרתי לישיבה. הבאתי להם את הזקיות, אמרתי להם, תתאמו, אל תשאלו אותי שאלות, מחר בוקר נדבר. הוא אומר, לא הבנתי, לא הבנתי, לא הבנתי. הוא אומר, לא, אורי, לא הבנתי, אורי, אני לא הבנתי, אורי, לא הבנתי, אני לא הבנתי. הוא אומר, ברוב שלא הבנתי, גם לא רציתי להערר כל מיני דברים, אז הלכתי בבוקר, אמרתי אחרי התפילה, אני אשאל אותו. שימו לב מה הוא שאל אותו. אמר לו הרב מאיר קליין. אמר לו, יש לי שאלה אליך. הרי אתה לא עשיר. נכון או שאני טוב, שחית בלוטו? אמר לו, לא, אני לא עשיר. וממון רב אין לך, נכון? אמר לו, אין לי ממון כמעט בכלל. אמר לו, ואחד שאין לו ממון והוא לא עשיר ובכלל כמעט אין לו, איך עשה שולחן כזה בשבת? אמר לו, זה כלום, אם היית בסעודה בבוקר, היית מתעלף. אמר לו, לא, לא, ואם היית בסעודה שלישית, זה התגדל והתקדש, היית נפטר. אמר לו, איך? אמר לו, דע לך, כל השבוע אני ואשתי חוסכים, כל השבוע חוסכים. כל השבוע אוכלים מעט, כל השבוע אוספים, כל השבוע חוסכים. אני עושה עבודה, נותן לאשתי ושומר בצד, יש לי קופה בבית, נקראת קופת שבת. ושמגיעה השבת, יום חמישי בערב, אני נותן לאשתי את כל מה שאספנו, ואת כל מה שעוד הארגנו, ואת כל מה שעוד התארגנו, אני אומר לאשתי, זה לכבוד שבת. אומר הרב מאיר קליין, שימו לב מה הוא אומר. הוא אומר, אני אגיד לכם את האמת, נפעמתי ממנו, לקחתי את זה גם על עצמי. ואחרי 7 שנים, ראיתי אותו בדיוק אחרי 7 שנים. בדיוק 7 שנים. איפה ראיתי אותו? ראיתי אותו נכנס לתוך הישיבה שלנו, בא לסעודת ראש חודש עם הרב שלנו. והסתכלתי עליו, ראיתי אותו יוצא מאוטו, מאוד יוקרתי, עם חליפה ועניבה. מאוד מכובד. ואמרתי לו, זה לא הוא. כבודו, זה לא כבודו. אמר, זה כבודו. אמר לי, וכבודו, איפה כל החליפה שלה? איפה כל השיפוצים? אמר לו, אני עדיין בשיפוצים. אמר לו, איך אתה גרה בשיפוצים? אמר לו, רק היום פשוט יש לי עובדים שעובדים אצלי. אמר לו, איזה עובדים אצלך? הוא אומר, אחרי כמה שבתות שהיית אצלי, עברה שנה, שנתיים עברו, ויום אחד התאהב בי מישהו גדול מאוד שעשיתי לו שיפוץ בבית. והוא הציע לפתוח חברה. פתחתי איתו חברה, ומאז שפתחנו חברה, בנינו בתים, מכרנו, בנינו, מכרנו, בנינו, מכרנו, עד שבנינו בתים, ואמרתי לו, אני קונה ממך את החלק של הבית, וככה בניתי וקניתי וקניתי ובניתי וקניתי, והיום אני נח. אומר לו, מה זה נח? הוא אומר, כן, יש לי 7 בתים שלי, כל חודש 6,000 מהם, זה 43,000 שקל בחודש. מתוכם, אני נותן 20% מהסר, ומתוכם עוד 20% לשבת קודש. כל השבתות שראית אצלי היום זה פי כמה. רק לכבוד שבת. הבתים רק לכבוד שבת. ואני ממשיך לעבוד, רגיל. אבל הבתים האלה, אני איחדתי אותם, הכנסה לשבת קודש. אומר הרב מאיר קליין, אומר לו, עיניי ראו ולא זר, איך מי שמכבה את השבת ומשפיע עליה שפע, איך היא משפיעה עליו ועושה לו כבוד. איך היא עושה לו כבוד. אתם בחורים צעירים, ככה אני רואה את הראש לכם על הכתפיים, ברוך השם. אתם אחד שראיתם קצת חיים. נכון, אתה נכנס לאירועים, אז אתה נתקל בכאלה כוס למעלה ושתיים מתחתיו, 3 מתחתיו, נכון, מכיר את זה? פירמיד, נכון, פירמיד, אתה מכיר את זה כזה? יא, מה עושים? שמים על הכוס הראשונה, שמים, נכון, משקה, ומה זה עושה? שופך לכולם. אומר הזוהר הקדוש, זה השבת. שבת זה למעלה, שפוך בה, שפוך בה, שפוך בה, היא תשפוך לכולם. חפץ חיים ובאים אומרים לו, שמע רבנו, מה אתה, מה אתה אומר, רבנו, ברך אותי, מה אתה אומר, רבנו, אתה, מה אתה, רבנו, תן לי ברכה.
אמר להם, לכו לברכה. מי זה הברכה? אתה? לא, לא, לכו שיברך אתכם. מי, מי זה יותר גדול ממך? אמר, לכו ונלכה, נלכה, מפה ללכת, לאן? למקור של הברכה, מי הוא? שבת. לכו לשבת, שמרו אותה, היא המקור. הרבי מקוצק היה אומר, מי שישמח ביום השבת וישמח ביום השבת לא יראה עצב כל השבוע. למה אתם רואים הרבה זוגות רבים בכניסת שבת, מתווכחים בתוך השבת? כי יצרה הכי גדול זה דווקא בשבת. למה? כי מי שיהיה שמח בכל השבת יהיה לו שמחה כל השבוע. ואין יצר הרע והמקטרג השמח מהם יכול על האדם ששמח שבת שלמה. כי מי ששמח שבת, מי ששמח שבת שלמה, מגיע לו שמחה בכל השבוע. ומי שהיה טיפה עצוב בה יכול להיות עצוב בכל השבוע. מה עושה יצרה? מעציב אותך בשבת כדי שיהיה לו גם אישור לעציב אותך בשבוע. אומר הרבי מקושניץ, אומר, אם היית שמח שבת שלמה, ודאי לי שתהיה שמח כל השבוע. רוב הריבים של אנשים זה בשבת. על השולחן, לפני השולחן, בהדלקת נרות, בבוקר של זה. למה? כי אם תהיה שמח כל השבת, אתה כל השבוע תשמח, אני לא אוכל לגעת בך. אז אני אפרק אותך בשבת, שיהיה לי אישור לכל השבוע. יש ראש כולל אחד בחולון. חייב לספר לכם את זה. הראש כולל הזה בחולון הוא בין היחידים בארץ שלא נוגעים בכספי המדינה. ויש לו שם 35 אברכים שכל חודש 3,000 שקל אברך. 100,000 שקל בחודש יש לו לכולל. 3,000 שקל אברך. אברך. הוא לא מכניס חדשים עכשיו, הוא לא מוציא, יוצא אחד, הוא מכניס במקומו. ראש כולל בחולון. אתה לא מאמין. אתה לא מאמין, רוצים לדעת איך? ביתם אתם חושבים, בא, עשה בשבת קרפיון, לא, לא, מה זה? ספר לכם מה הוא עשה. אמא שלו גרה בצפת, הראש כולל הזה. הוא גר בבת ים. ואמא שלו אחד קשרה, אמרה לו, יא בני, תבוא לי, אמא, התגעגעתי. לא יכולה בלעדיך, אני רוצה לראות את הנכדים. אנחנו גרים רחוק, תבוא כפר עלק, תבוא. אמר לי, אמא, דעת שאני בלי אותו, אין לי אותו. הפרנסה ככה קשה לי, אני ככה, אני בעצמי אברך. אמרה לו, כפרה לך, ככה אוטובוס תבוא לי, תעשה לי טוב. אמר לה, אמא, את כל כך רוצה את זה? אמרה לו, מאוד רוצה את זה. אמר לה, טוב, אמא. ביקש מהשכן שלו, שככה היה חברות איתו, אמר לו, שבת, אתה גם ככה נוסע באוטו, אני יכול לקחת לך את אוטו שעתיים לפני שבת, 3 שעות לפני, ניסע לי, אמא שלי, שמח אותה, יש לך אוטו 7 מקומות, אני אסע עם כל הילדים. אמר לו, אלה, אני, וואלה, רסי, למה לו, מה, אחד כמוך, באהבה. רק אתמול בערב היה לי אור אדום באוטו. אם תוכל לתדלק ככה, תתדלק, בסדר. אני תקח, לא אמור, לא נסתדר. הניע את האוטו, סעת לך לדלק, שם 100 שקל. חשב 100 שקל יספיק לו. הגיע כמעט לעליות של צפת. ככה, בצפת, שאתה מגיע לעליות, לפני העלייה שלך תחנת דלק. הוא מסכן. רואה שהאוטו עושה לו טום, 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 לא הבין, אמר לו את דלק, וואי, וואי, וואי. איך שהוא מגיע ככה לבין התחנה הזאת, לתחנה הזאת, נתקע האוטו. איזה מסכן, אשתו יוצאת אומרת לו, מה, גל של חום, רבנו, אתה יודע, והילדים צורחים. הוא אומר, רבותיי, רבותיי, הכל יהיה בסדר, בעזרת השם, נבוא. איזה בחור נסע בדרך, ראה שהוא ככה תקוע, מסכן, מתפלל, ככה, אתה יודע, ככה מבקש עזרה, אם אפשר לעזור לי וזה, משהו. עצר איזה מישהו ככה, עם אותו ככה, אתה יודע, ככה מפואר. אמר לו, מה אתה צריך? אמר לו, עוד שעה שבת. הבטחתי לאמא שלי להגיע אליה, לשמח אותה, שבת. ונתקעתי בלי דלק. אמר לו, מה בא, יש פה תחנה ככה מאחורה, בוא סעיתי רגע, נתדלק בה. אמר לו, לא. אמר לו, למה לא, היא הכי קרובה. נביא לך גלון, תדלק. אמר לו, לא. אמר לו, למה לא? אמר לו, מכילה, אני לא רוצה להכביד עליך או להסניע אותך, לדעת, חס שלום. אני מעדיף לא להיכנס תחנה, הייתי בה, ראיתי אותה, לא עצרתי בה. אמר לה, מה קרה שם? מה זה, תחנה עם מחבלים?
אמר לו, לא, חס ושלום פשוט. אני מחמיר. חשבתי שיש לי ברירה, שיש פה תחנת דלק סגורה בשבת, אני אגיע אליה. אז העדפתי לא להגיע לתחנה שפתוחה בשבת. אמר לו, אבל מה יש בעיה עם זה? אמר לו, שמה, יש... לכתחילה עדיף שלא, יש אחרונים מקלים בדבר הזה. והם כותבים, ההקלה היא בגלל שאם ש... אין לך ברירה. ואני חשבתי שיש לי ברירה. אמר לו, אבל זה קרוב, חבל, עד שנגיע לשם, וזה איחור, ואתה יודע, רבנו! אמר לו, צדיק, אני מעדיף להישאר פה ולא... אם אתה עושה חסד איתי, קח אותי לתחנה שומרת שבת, אני אברך אותך, וכל הברכות שבתורה, ברכת ידיעות. אמר לו, עד כדי כך, אמר לו, כן, איך אני אכנס לתחנת דלק? שהקדוש ברוך הוא עצוב שהיא עובדת בשבת. איך? הרב קניאבסקי אמר, אם כולם היו מפסיקים לתדלק במקומות פתוחים בשבת, הם היו סגורים בשבת. אבל אנחנו, אין לנו ככה יראת שמיים כזאת, אנחנו מתדלקים ככה איפה שבא לנו. נסע, הביא לו דלק, החזיר אותו. תדלק, הגיע לאמא שלו 20 דקות לפני, אמא נשיקות, חיבוקים, עשה שבת, תדלק פול טנק, חזר הביתה. עוברים שנים, הרבה שנים, 4 שנים. אותו אברך יושב, לומד רגיל, תורה, בכולל הקטן שלו, עם אברך שתיים ככה. פתאום הטלפון מצלצל, הלו, שלום, שלום. מדבר הרב פלוני? אומר, איזה רב, אני קטן. אומר, לא, אתה רב גדול, אומר לו. לא, אני קטן, אומר לו, די, מדבר איתך, מדבר איתך אורי. כן, שלום אורי, מי זה אורי? אומר לו, אורי, אתה לא זוכר לפני 4 שנים בצפת שנתקעת עם האוטו ולקחת לך לתוך הזה של הזה ואת לך דלק מהזה של הכשר, של הסגור שבת? אומר לו, אורי צדיק, מה שלומך, איך אתה? שם, אומר לו, אתה שכחת אותי, מרש ושלום, אני מספר עליך בכל מקום, איך עזרת לי. ואתה זוכר אותי? אומר לו, מה זה זוכר אותך? אומר, אתה לא מאמין מה קרה. מה קרה? אומר, אבא שלי, אליו השלום, נפטר לפני כמה חודשים. אומר, אתה צריך מישהו לבוא לדרוש? אומר לו, חיפשתי אותך, לא מצאתי. אני ממש רציתי שתבוא לדרוש. אבל כשאבא שנפטר, לא כל כך זכרתי אותך. רק לאחרונה נזכרתי בך ואמרתי, אני חייב שתבוא גם לדרוש וגם לשיחה איתי בארבע עיניים. אמר לו, למה, קרה משהו? אמר לו, כן, קרה משהו מאוד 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 לא... אני חייב אותך. מה קרה? אומר לו. דבר, אני... תבוא נדבר. אומר לו, איפה אתה? אומר לו, אני גר במקום כזה, בת ים, ככה וככה, אבל כרגע נמצא בחולון, בכולל ככה, אני בקטנה, בחדר, לומד. הגיע אליו תוך חצי שעה. אמר לו, רבנו, שלום. אמר לו, שלום, איזה השתבח שמו. איך יפה לך הזקן. לא, אתה כבר לא בהבל. אמר לו, אני לא בהבל, אבל למען אבא, אני... אבא מאוד אהב, זקן, אני משאיר זקן. אומר לו, מה יש לך על הלב? אומר לו, אבא שלי היה תלמיד ישיבה. אמר לו, אבא שלך? אבל אתה לא שומר שבת. אומר לו, גם אבא שלי לא זכה לשמור שבת. אומר לו, אבל היית בישיבה. אומר לו, כן, אבל שעלה לארץ, אמרו לו, אם אתה רוצה עבודה, אתה צריך לעבוד גם בשבת. אחרת, לא לך מה לאכול. אומר לו, ואבא שלי עבד 7 ימים מתוך 7 ימים. ואבא שלי עם השנים נהיה עשיר מאוד בכסף. ושהוא התעשר מאוד בגיל 60, מגיל 60, אני זוכר את עצמי, הייתי בן 38. אני לא אשכח כל שבת, אבא שלי היה יושב והיה בוכה. שהכסף שלו עדיין רווחים יש לו מהשבת. אומר לו, מה אתה אומר? אומר, והיה בוכה, והיה בוכה, והיה בוכה. 20 וכמה שנים אבא שלי היה בוכה. עד שזכה בסוף ימיו לעשות תשובה ולשמור שבת. אבל בתנאי אחד אמר לי, שאתם שומרים איתי. אני רוצה אתכם לידי. אומר, והתחלנו לשמור איתו את השבת. אבל היה לו עוד תנאי. אמר לו, מה? אמר לו, שאני אפטר מן העולם, אני אסתי חשבון. כל הכספים שהרווחתי בשבת, זה כספים שילכו לישיבה. וכל הכספים שהרווחתי בימי חול, זה כספים שילכו לבנים שלי. אבא שמח עליי. אמר לו, לאבא היה עוד תנאי. אמר לו, מה?
אמר לו, אומר, התנאי שהישיבה, שזה ילך הכסף אליה, זה של אדם שיש לו יראת שמיים. יש לו כבוד להשם. ושאבא נפטר, חיפשתי למי יש כבוד להשם. הלכתי לבית כנסת שאהבתי ללכת בו, ואז ראיתי שהחזן, הרב שם, מדבר בטלפון באמצע תפילה. ואז הלכתי לעוד מקום, ראיתי שבשעת העמידה, בין לבין, בחזרה של השליח ציבור, ראיתי אותו מתעסק באייפון. וככה הייתי הולך למקום, מקום, מקום, שחשבתי שכל אלה צדיקים גדולים, והבנתי שהם לא כאלה ירא שמיים. ואז נזכרתי בך, שוויתרת על תחנת דלק בשבת, והיית מוכן להיתקע, אבל לא לתדלק בתחנה שמחללת שבת. ואז אמרתי לעצמי, אם יש אדם ירא שמיים, זה אתה. ואתה זוכר שהחלפנו טלפונים? זוכר. לכל מספר יש את היעד שלו. ולכל סכום שאבא ישיר יש עוד יעד. והיעד של אבא זה אתה. אני מפריש לך במזומן לפתוח כולל עם בית כנסת. כספי, לא מעשר, כספי שבת של אבא. ויש לך 100,000 בחודש להחזיק אברכים. למה? כי כיבדת את השבת. מי שמכבד את השבת, יהיה לו כבוד כל השבוע. חכם בן ציון, אבא שאול, תביאו לי אוכל של השבת, אל תביאו לי של השבוע. אני רוצה אוכל שבושל, שיתבשל לקראת שבת. החפץ חיים היה מתבטא והיה אומר, אורי, תקשיב מה היה אומר רבי אורי. היה אומר, צניעות הגוף של העם הזה, הצניעות של הגוף של העם הזה, הצניעות, זה הגוף של עם ישראל. אדם לבוש צנוע זה הגוף. אבל השבת היה אומר חפץ חיים, זה הנשמה של עם ישראל. היה אומר, העם הזה בלי שבת לא שווה כלום. זה כמו שגבר נמצא עם אישה בלי נישואין. הכל מתקלקל שם. היה אומר החפץ חיים, 7 ברכות שמברכים. כל יום חתן וקלה, כנגד 7 ימים של היום השביעי שיש שבת הקדושה. בנדיב אחד לחפץ חיים. וככה, נספר לכם את זה ככה, סיפור האחרון שלו. בנדיב אחד לחפץ חיים. אמר לו, רבנו, רוצה לתמוך בישיבה. רוצה לתמוך בך. הסתכל עליו, התחיל לבכות. אמר לו, אל דאג, זה לא סכום קטן. סכום גדול, שם לו חבילה. התחיל לבכות. אמר לו, מה, זה לא מספיק רגע, רבנו, יש לי עוד. שם לו עוד חבילה. וחפץ חיים בוכה עוד יותר. אומר לו, רבנו, מה, זה לא מספיק? אומר לו, בוכה. אומר לו, רבנו, חכה, יש לי מזוודה, שם לו עוד. חפץ חיים עוד בוכה. ראה שככל שהוא בוכה יש לו יותר זה. אומר לו, רבנו, מה, יש לי פה, אני כך. תפסיק לבכות. לא מפסיק לבכות. אמר לו, מה, זה לא מספיק? אמר לו, לא. אמר לו, וחשבתי שזה יספיק. אמר לו, זה לא יספיק להוציא אותך מגיהנום. כל הכסף הזה שאתה שם לי לא יוציא אותך מדינה של גיהנם. המחלל שבת אין לו חלק באלוקי ישראל. וכל הכסף הזה אולי יחזיק פה אברכים, אבל אתה מסכן, עליך אני בוכה. עליך אני בוכה, עליך. שאתה חושב שתקנה בכסף, לא, שבת. שמעתם על הרמה? רבי משה איסרליש. יודעים איך הוא נולד? לאבא שלו היה מפעל כותנה. הוא ב-11:30 חצות היום היה סוגר את המפעל, היה בא אליו מישהו, אמר לו, בוא אני קונה את כל הסחורה. היום אמר לו, חצות יום, הלך להכין את השבת. אמר לו, הכל קונה! חצות יום. רבי יורי, מה אתה אומר? הוא הפסיד את העסקה או שלא הפסיד את העסקה בסוף? מה אתם אומרים? אמר לו, אני קונה הכל עכשיו, אם לא, אני לא חוזר. אמר לו, חצות יום, הבן שלי עכשיו מחכה לי למקווה. הבן שלי עכשיו יודע, אני אבא בא, סוגר את העסק, כי יש שבת. הולכים למקווה, הולכים, עושים מנחה, עושים עונג שבת. אמר לו, בוא, אני קונה את כל המפעל. אמר לו, 11:30 סגרתי, תבוא, יום ראשון. הפסיד את העסקה או לא? שילש. אה? שילש. שילש? איזה לרג'ה דגפרה עליך. הוא שילש? הכפיל?
הפסיד? הפסיד את העסקה. הפסיד את העסקה, לא עשה עסקה בסוף. אבל אומר האבא של הרמה, אולי הפסדתי עסקה, אבל הרווחתי רמה קדוש בבית. הרווחתי ילד שכל עולם יודע מי הוא. חכם בן ציון הבא שאול אבא של הסנדלריה. 11:30 היה סוגר חצות היום, לא עובד יותר. היה אומר, כל מי שיבוא אליי אחרי 11:30, רק אם זה נעליים לכבוד שבת, הייתי מסדר לו אותה. וזכה שהבן שלו ילך על נעליים רק, לתורה. זה התורה. זה השבת. לכו ונלכה כי היא מקור. כל הערב הזה. ולילו נשמעת חנה בת פרחנה. שהבן שלה פה, הרב, אורי מנשה, שליט השם ישמרו ויחיהו. שבעזרת השם הוא זה שאחראי ומפיץ את הדבר הזה. הדבר הזה. רואים אותו? בבית רואים אותו? כן, רואים אותו. אז הדבר הזה נמצא על הרבה רכבים. ומי שמפיץ את הדבר הזה, הדבר... אנשים ככה שואלים, אורי, בבית, בלייב, איך אפשר להשיג את הדבר הזה? זה אפשר להשיג את זה במספר 052-2891-779. איזה מתוק אתה. תביא לי כיסא. בואו, תביאו כיסא לרבי אורי. בוא אורי, בוא. קודם כל יש לנו זכות שהרב איתרנו בבית. זה זכות שלי, זה זכות שלי. ברמת גן, ואוהב את רמת גן ומזכה את רמת גן. השתבח שמו. אנחנו בעזרת השם מוצאנו את המדבקת רכב. אמרנו איך אפשר לעשות ולזכות את עם ישראל להודיע את השבת. כן? העניין לשבת, הרב זילברשטיין אמר לנו, כל מי ששם את המדבקה הזאת, הוא מכריז שיש לנו ברית עם השם יתברך. בעזרת השם, הרב יברך, הרב רונן, בעזרת השם יברך את כל אלה שישימו את המדבקות הרכב. כבר יפצנו מדבקות כאלה באלפים בכל הארץ, גם בניו יורק. אנשים קיבלו מאיתנו מדבקות כאלה, ואנחנו בעזרת השם מפיצים את זה לכל מי שרוצה לקבל את זה, במספר 052-2891-779. בעזרת השם כתוב כאן, השבת, ושמרו בני ישראל את השבת, השבת הוא הלב של העם היהודי. אמת. כמו שהמהר"ל כותב, המהר"ל כותב, כשם שהשבת הוא הלב של הימים, ככה השבת היא הלב של הימים, ככה הלב של עם ישראל. שבת הוא הלב של העם היהודי, זה הלב. כמו שהלב מזרים כוח ודם לכל האיברים, ככה השבת מזרימה לנו כוח בכל השבוע. כמו שהרב אמר, השבת היא מקור הברכה, שיטה ימין ינקים מינה, שיטה ימין הזוהר הקדוש אומר יונקים מן השבת, שבת היא הברכה. אם אפשר ברשות הרב אני אגיד עוד איזה משהו, כמו שאנחנו אומרים תמיד, השבת, אנחנו אומרים שבת שלום. למה אנחנו אומרים שבת שלום? למה אנחנו לא אומרים שבת טוב? מה העניין של השלום? העניין של השלום זה המקור של הברכה. הקדוש ברוך אומר, אני רוצה לתת לכם בזכות השבת את הברכה. איך אני נותן לך את הברכה הזאת? שיש לך כלי, ברגע שאתה מכין כלי, אז אני שופך לך את הברכה. לכן כתוב במשנה בעוקצין, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא השבת. אז ממילא השלום, סליחה, לא מצא הקדוש ברוך הוא מחזיק כלי ברכה, אלא השלום. ברגע שיש לך את השלום, יש לך את הכלי, ואז יש לך את הכלי שזה השלום, הגעת לשבת, ואז הקדוש ברוך הוא נותן לך את הברכה. השתבח שמו. זה, לכן אנחנו אומרים שבת שלום. בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ייתן כוחות לרב רונן, להגדיל תורה ולזכות את עם ישראל בארץ ובעולם. בזכות השבת שדיברנו דברי תורה לשבת, שכל התחזקנו פה בשיעור לעילוי נשמת אמי, חנה מנה של בת פרחנה, שנשמתה תהיה בצרור החיים בגן עדן בעזרת השם. ושוב פעם, מי שרוצה את המדבקה הזאת, זה מדבקת רשת ששמים אותה על הרכבים, היא לא מסתירה, זה מדבקה איכותית, שבעזרת השם מי שירצה בכיף, בשמחה רבה, לזכות את עם ישראל למען השבת, להכריז בעם ישראל שהשבת היא שלנו. כמו שלא רק בשבת שאנחנו אוכלים את הגלידות ומתענגים וכל זה, כל השבוע אתה מכריז שיש לנו את השבת קודש. לכן כמה כסף משקיעים על פרסום, מיליונים, לכן לא לפרסם את השבת, לכן יש עניין גדול לפרסם את השבת, לקחת את הרכבים, וזה אם אנחנו נתאחד סביב הדבר הזה, סביב הדבר של השבת, שאכפת לנו מן השבת, הקדוש ברוך הוא יחיש את הגאולה במהרה בימינו, אמן. אמן ואמן. כל השיעור הזה, שכולנו נשמור שבת, ושמרו בני ישראל את השבת, שיהיה לב של העם היהודי, שמאירים את השבת בעם ישראל בחוצות ארצנו, שבעזרת השם, אנחנו, כל השיעור הזה הוא יהיה רשום, שכל השיעור הזה הוא מוקדש לאימא
ולהצלחת כל הקהל שנמצא כאן, ולכל התורמים, ולכל המסעים לקיום הערב הקדוש הזה, שבעזרת השם כולנו נדע שפע ברכה והצלחה עד בלי די, ושבעזרת השם באמת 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 השיעור הזה יהיה גם לרפואת האדמו"ר הרב ישעיהו יוסף בן הרבנית זהרי, למשפחת פינטו, ולעילוי נשמת משה בן אסתרינה, שרון בן גולי, גילי, בנימין בן פרטונה, ולעילוי נשמת נטלי בדליה, אילנית, לולה בת רחל, להצלחת כל הקהל כאן, ולעילוי נשמת החייל עמית בן נווה. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, שבזכות השיעור הזה השבת תהיה מתוקה לנו עוד יותר, שנשקיע בה כי היא תשקיע בנו, נשמור אותה שהיא תשמור עלינו, נעדר אותה שהיא תעדר לנו, ניתן לה שהיא תיתן לנו, נאהב אותה שבזכות זה השם יאהב אותנו, נלחם עליה שהיא תילחם עלינו, ונהיה איתה לנצח שהיא תהיה תמיד איתנו, כי זו השבת שלנו. יש לי משהו להביא לכם, אומר הקדוש ברוך הוא, בואו בינינו, ביני וביניכם. השיעור הזה הוא גם לרפואת האישה דליה בת שושנה. אומר הקדוש ברוך הוא, זה כמו שאמר עכשיו אורי, אני רבי אורי, יש לי משהו להגיד לך, בינינו בינך הרב. ואתה אומר לי, מה בינינו? ככה אני אומר לך הרב, בינינו, לא לידם, בינינו. מה זה, כזה סוד? כן, סוד. זה לא בשבילהם, זה אני ואתה הרב. אתה אומר לי, מה זה? אני אומר, ביני ובינך אותי לעולם. מה זה? שבת. אותי לעולם, אותי לעולם. איזה אות? שבת. מה שרים בבוקר בקידוש? ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם, אותי לעולם, אותי לעולם. אותי, אותי. אותי השבת לעולם. בין מי? בינינו. זה שלנו. אוי ואבוי להם, יש לוקח אותה לנו. אוי ואבוי להם. אוי ואבוי להם, נמנים הם עם אמן, היטלר, והרשעים ודומיהם. קהל קדוש רמת גן, היה לי עונג להיות פה. אני מודה לרב שבאמת כמעט כל חודש מארגן שיעור איתנו לשם שמיים. כל מי שמסייע לו, מסייע באמת לקדושה. באמת לשם שמיים. יש הרבה כאלה לשם שמיים ואין להם אלוהים. יש פה גם שם שמיים ויש פה את האלוהים מעלינו תמיד. מי שרוצה להזמין שיעור תורה 050-63-222-63. אני מודה לכולכם שבעזרת השם אנחנו מחר אנחנו מחר בלא נדר. השיעור שהיה היום בפתח תקווה, היו שם קצת בעיות בלייבים, הוא יצא כנראה בבוקר מחר, שיעור מדהים על הקנאה ועל עין טובה ועין רעה, שיעור מדהים מבית אבלים שם, מהזכרה 30 של המנוח שלתיאל בן מחפוד, ולהצלחת דניאלה שהיה שם השיעור. מי שרוצה לדעת מה המומים, מחר אנחנו בשיעור ללא צילום ברעננה, אחרי זה אנחנו ב-10 9:30 או 10 בחולון, מי שרוצה לתתקן יכול לתתקן, שיעור שישודר בלייב. ביום חמישי יש עוד שידור ביהוד, גם ללא צילום ועריכה אני חושב, חוג בית ללא, אבל ב-9 או 8:30 או 9 גם בראשון לציון שידור לייב, מי שרוצה לתתקן. במוצא שבת יש לנו את נס ציונה, שיעור ראשון מהרגע שחוזרים לבתי כנסת, שיעור ברחבת בית כנסת בנס ציונה, שיעור פתוח לכולם, הוא יהיה מוגבל לאנשים, מי שיגיע ראשון ייכנס והיתר כנראה יהיו בחוץ. למי שיגיע, מקווה שכמה שיותר יגיעו, נשב לפי הכללים, לפי כל הכללים שפורסמו ולפי ההנחיות. שיעור ראשון בבית כנסת אחרי תקופה ארוכה, אני אישית מתרגש, מי שיגיע יתרגש עוד יותר. אחרי זה יש לנו ב-11:30 ב-11:15 ראיון ברדיו 2000 עם יונתן המתוק והיקר מלווה מלכה ברדיו 2000, ראיון שם, ויתר השידורים וההרצאות יפורסמו בערוץ שלנו טלגרם. מי שרוצה להתחבר לערוץ 050-63-222-63, יפורסמו גם פלקטים ביוטיוב וכל הערוצים שלנו, פייסבוק, ואין לי מושג כל השמות אלה, גיהנום, אינסטגרום, אינסטגנם, איך זה נקרא שם כל זה? אינסטגנם, כן. אז מי שרוצה לדעת ככה, שבוע הבא, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, בית כנסת פתוח, בית,
לעסק שלו, היינו בבתי עסק, דרשנו דרשה, וכמה דרשות מדהימות. באמת, זה חיבר בינינו הדרשות האלה. באהבה גדולה, מי שרוצה להזמין, זה הזמן 050-63-22-263. קהל קדוש מודה לכם, מקווה שהתחזקנו. בעזרת השם צחי נחמני, הוא ארגן לנו אצטדיון גדול, הוא יכול לארגן לנו אצטדיון גדול ברמת גן, נעשה שם כמה אלפים עם הרב, בעזרת השם. בעזרת השם, בעזרת השם. קודם כל שיפתחו האצטדיונים, אחרי זה נדבר על הלבים. צחי השם ישמור אותך בין כולם פה. קהל קדוש, בית קדוש, יבורך הבית הזה. יבורכו אנשי הבית הזה. יבורכו כל מסייע הארגון שלנו ומי שמסייע לרב. אורי מנשה שהוא באמת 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 ירא שמיים בסתר כבגלוי. אהוב עליי והבנים שלו, בן פורת יוסף. לראות אותם, לראות את הכבוד שיש לאבא, זה שמחה כפולה, כפל כפליים, אלפי אלפים. באמת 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 השתבח שמו, שיש משפחה כזו, יש בנים כאלה, והאישה, וכל אשר לכם, לדורי דורות, יהיה לכם בשורות טובות, ישועות ונחמות, מעתה ועד עולם. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, דיל תורה ויעדיר כדיר.